צהריים טובים. רגע, אני לא יכולה לקרוא. שקט. בבקשה. איך אנשים יכולים לעשות יותר מפורט. כן, אבל גם אחרים. צהריים טובים. זה לא סיכום המבצע. זה עדכון בלבד. אנחנו לפני השעות היותר משמעותיות של המבצע, למעשה עיקר הטיסות שמסומנות וחשודות על ידינו ככאלה שאמורות להוביל ארצה את הפעילים הקיצוניים. הטיסות הללו אמורות לנחות בשעות הצהריים, החל מהשעה 2 ואילך, באמור בחלון הזמנים שבין 2 ל-5 אחר הצהריים, כך שהמפגש הזה איננו מסכם את המבצע, הוא רק עדכון. נכון לרגע זה, מרבית הפעילים שהותרו על ידי מדינת ישראל מבעוד מועד הושארו במדינות המוצא. זה על פי החלטה ולאור החלטה של חברות התעופה. יחד עם זאת, על אף העובדה שהטיסות הללו עברו את התהליך שהזכרתי, ממש בשעה האחרונה אנחנו איתרנו 10 פעילים שהצליחו להגיע בטיסות שנחתו בדקות האחרונות. 7 מהם נמצאים כבר בשלבים של הרחקה. אני מאוד מקווה שהם יסכימו להצעה של מנהלת ההגירה, יעלו על המטוס בטיסה חזרה למדינת המוצא שלהם. יש עוד קבוצה של כ-20 פעילים שנחתו ממש בדקות האחרונות, שנמצאים בדקות הללו בתהליך של בדיקה ותחקור על ידי גורמי המודיעין ומנהלת ההגירה. אינני יודע מה יוחלט לגביהם, אני מעריך שבחצי שעה הקרובה אנחנו נקבל תמונת מצב מדויקת ועדכנית. כמה סורבו עד עכשיו? מה המספר של המסורבים? כפי שידוע לכם וכפי שאתם פרסמתם בימים האחרונים, פוטנציאל ההגעה למדינת ישראל עמד על כ-1,200 פעילים שהתכוונו להגיע למדינה על מנת להתריס ולערער על הלגיטימציה של מדינת ישראל. אנחנו בפעולות משולבות של כלל משרדי הממשלה העברנו לחברות התעופה כרשימה של כ-500 פעילים שהודענו מלכתחילה. מדינת ישראל הודיעה שתסרב את כניסתם למדינה. מרביתם, כפי שידוע לנו, כפי שאנחנו מעריכים, מרביתם כנראה יושארו בהתאם להחלטה של חברות התעופה, יושארו במדינות המוצא. יחד עם זאת, כפי שציינתי, חלקם מצליחים להגיע, אנחנו פוגשים אותם, מתחקרים אותם, ואם מתקבלת החלטה שכניסתם איננה מאושרת, הם מוחזרים חזרה לארצות המוצא. מי שלא יקבל את ההסדר של משרד הפנים, יילקח למתקני הכליאה והעיכוב של שירות בתי הסוהר. נכון לרגע זה יש 10 שכאלה. מה הסכנה שבכלא? בשלב זה עדיין לא נכלאו. בשלב זה משרד הפנים מנסה להגיע איתם להסדר של החזרתם בטיסה עם אותו מטוס ועם אותה חברה שהביאה אותם ארצה, להחזיר אותם חזרה למדינת המוצא. מה הסכנה מאותם הפעילים?